תשמע, כשאתה רואה מכונית כזאת, אתה מחפש קצת יותר אוף. לא ממש, האמת, אני לא מתחבר למכוניות האלה בכלל, אז אני לא משנה. עליך אני לא מדבר על מה אתה מתחבר, אני אומר מה אתה מצפה, לא ממש. לא ממש, אוקיי. למדנו שגם מכונית חרישית יודעת לעשות תוצאות טובות. כן, בהחלט, אבל אתה מצפה שמכונית כזאת יש לו מכוניות. לגמרי. בואו נראה עכשיו את אלכס שפיץ, בואו נראה את המרצדס SLS ממנוע של 5 ליטר במכונית של עופר לדן, מנוע של 6 ליטר נקודה 3 במכונית של אלכס שפיץ, והתוצאה שלו, קבל 7 שניות 829. אין דרמה אבל. אין דרמה. מיסטר לוי is in the house. הלו מומי, מה העניינים? חזרת ממדונה די קמפיליו, הלכת לעשות סקי באיטליה, מנובל. מומי לוי ממקם את המכונית שלו עכשיו על קו הזינה. ריחות גדולה מאוד לראות את התוצאה של מומי לוי. היה 6-6 בפעם הקודמת. אם אנחנו נשבור את המחסום הזה, אנחנו